הולך לאמצע, איכשהו זה מגיע לאייבינדר, לא מחוסה, אייבינדר כובש! הסבלנות משתלמת, ובסופו של דבר, בצער מוצאת את הקבוצה, דן אייבינדר, הקפטן, שחטף עד עכשיו לא מעט, לא מעט כניסות, לא מעט מכות, אבל הכל נשכח, ברגע אחד של קסטר, שמקפיץ את ספר הרגליים, ביתר אחת, משאיר את זה לברד, הנה ההזדמנות של ביתר, הוא צריך להחזיר את זה, זה מה שהוא עושה, ושכטר כובש! 1-0 לביתר ירושלים, דממה כאן בדוחה, את איתי שכטר פשוט אי אפשר לעצור, שם יוצא מגדר הרגיל, ביתר ירושלים טובה יותר, וביתר ירושלים עולה בטח. שכטר ועידן ורד עשו את זה כמו גדול שכטר מול קנדיל שכטר וזה בפנים כדור חזק ו-1-0 לביתר ירושלים שכטר עם השער ה-13 ו-17 המשחקים האחרונים בכל המסגרות מכבד כדור בחוזק מגיע לעזרה דולר.
זהו, מסתיים לו המשחק. שלום. אביר שמיר הגיע כפר סבא רעננה. בינתיים שכטר עכשיו במצב מצוין, יכול לכבוש, עובר את הסף רב, בקלילות, שולח את הכדור הזה לרשת, ביתר ירושלים עם 1-0, 15 דקות מהפתיחה. הפעם הראשונה שכדור נבעט לעבר השער של בני סכנין, הוא מוצא גם את הכתובת הנכונה, אנחנו עם 1-0. כן, חוסר תשומת לב בהגנת סכנין, אמרנו שחייבים לשמור על השוער, יש פה טעות, קודם כל של סרי פאן. במשחק הזה. נשמע, התקפה מאוד מאוד סבלנית של ביתר ירושלים, יכלה לעשות את המהלך הזה מהיר מהצד של קונטה וברד, חיפשה להעביר צד, הכדור עבר מצד ימין לצד שמאל, בסופו של דבר הכדור מגיע להייסטר, הייסטר נותן צ'יפ, שכטר משתלט נהדר על הכדור, זורק את השוער פעם אחת, ונותן לפינה הקצרה. זאת אפשרות, אבל אני לא דיברתי. הכדור הזה כדור חד מאוד, שוב הגנת סכנין לא מצליחה, יש פה פגישה גם בסופו של דבר של ינקוס, גם נפגע, כדור קצת פוגע בו, ליאון מקבל מתנה גדולה. ביתר ירושלים 5, בני סכנין 1, ביתר ירושלים הייתה מאוד מאוד.